למרות מזג האוויר החורפי בימים האחרונים, אמש, לפחות במובנים חברתיים, קצת קיץ בישראל. מחאת יוקר המחיה חזרה לרחובות, גם אם לא במספרים שהכרנו. ההפגנה היחידה בצפון התקיימה בקריית שמונה, שלערב אחד חזרה לאופטימיות של אוגוסט. רן בר מעוז כתבנו היה שם. קריית שמונה מאז ומעולם ניסתה לברוח מתדמית העיר המופצצת ולמתג את עצמה בנושא אחר. נראה שהשנה היא הצליחה, כבר 4 חודשים שהעיר הזו היא בירת ההפגנות של הצפון. בקריית שמונה מצא מעל המחאה הצפונית דרך מיוחדת להפגין. עם צעקות מסוג העם דורש צדק חברתי, לא העירו את קברניטי המדינה. ציניות היא תמיד חלופה נהדרת. אם המצב כל כך קשה, על מה כל הריקודים עכשיו? סוף סוף! 120 עובדים שלי חוזרים לעבוד. מי אלה? חברי הכנסת, כנסת ישראל. מברכים אותם על החזרה, על העבודה הקשה שהם הולכים לעבוד, על הצדק החברתי שהם הולכים לעשות. ציני משהו הייתי אומר, לא? ציני, חלקנו באמת מאמינים, אני לא בטוחם, אבל חלקנו באמת מאמינים שאם נבוא מאהבה זה יעבוד. במפגן המחאה הגדול השתתפו 500 מתושבי האזור. שבלטו בחסרונם היו ראשי הרשויות, ראש מועצת מבואות חרמון, ראש המועצה גליל עליון וראש עיריית קריית שמונה שהגיעו לחלק מהפגנות העבר, העדיפו להישאר בבית. אבל לא רק הם נשארו בבית, רבים מתושבי קריית שמונה לא השתתפו בהפגנה שנערכה בעיר שלהם. אני מאוכזב מתושבי קריית שמונה שלא באים, לא יוצאים, צריך להילחם. הרבה נשארו בבית, תראה, אנחנו מכירים את תושבי קריית שמונה, אנחנו כולנו עשינו אדישים, אבל הם באו והעירו אותנו. אני אמרתי שההפגנה הזאת היא מבחן כוח לנו ולתושבים, לראות אם תחת צו הפינוי הזה, אם באמת רוצים אותנו, אולי אנחנו לא לגיטימיים בעיר הזאת. אז האם חזרנו רשמית למחאות מוצאי שבת המוכרות מהחודשים האחרונים? למרות המספרים הצנועים יחסית, צריך לזכור שגם בקיץ האחרון החלו ההפגנות במספרים נמוכים שעלו לאט לאט בהדרגה. מיד על הלב, זה באמת יעזור משהו מה שהיה פה היום? אין לי שום ספק, אין לי שום ספק. אחרי דבר כזה כמו שהיה בקיץ, לא מפטרים ואומרים, טוב, נו, זה מה יש, נסתדר, אנחנו רוצים באמת שינוי. אני חושבת שכבר התחילו עם שינויים, אני חושבת שזה שגלעד שליט חזר, זה חלק מהחזרה למחויבות החברתית בארץ הזו והערבות ההדדית. אתמול היה זה למעשה יום הולדת 4 חודשים למחאה החברתית שנולדה בקיץ האחרון, בדבר אחד המוחים בטוחים, למרות האיומים על פינוי אפשרי, הם מהמעל הצפוני לא מתכוונים להתפנות בקרוב. אני חושב שהוא לא יוכל לקפל את המעל הזה. אנחנו נשארים פה. אנחנו פה בשביל העיר הזאת, בשביל התושבים, בשביל האזור. ונמשיך להישאר פה.